שלטו בארץ, למצרים הוא חזר. טורקו הוא רכב לפלסטינה על גמל דודה בשתי, הוא הגיע לראש פינה במסווה של שייך טורקי. טקסי ורצח אותו בגן, הוא הציב בטיב בלילה, הטורקים סבלו ביום, הם קראו לו 0-0 יוסף יוסף האיום. הוא רכב לפלסטינה על גמל דודה בשתי, הוא הגיע לראש פינה במסווה של שייך טורקי. לא רצה להתגלות, הוא נהג להתאכסן במלונות מפוארים, הוא תמיד היה קיים על חשבונם של אחרים. הוא נלחם במוסלמים והסתתר באיסטנבול, הוא איתה את הרוסים, הוא היה סוכן כפול, בספינה של עבדים אל ארץ כנען הוא חדר, הטורקים שלטו בארץ, למצרים הוא חזר. טורקו הוא רכב לפלסטינה על גמל